טוב, אז כמו שמורית הציגה אותי, אני נעמי גפן, אני מרפאה בעיסוק. התחום שאני מתמחה בו זה הנושא של אביזרי עזר והתאמתם לילדים עם צרכים מיוחדים. אני במיוחד מתמחה בהושבה וניידות. אחרי שבעצם ידענו שאנחנו הולכים לפגוש אתכם, חשבנו לנכון לרכז את מה תפקידכם בתוך כל הסיפור הזה של הרבה אביזרי עזר שיש בשוק. ומה מבחינת משרד הבריאות והקופת חולים, מה תפקידכם? אז זה מה שאני אראה לכם דרך התפקיד, מה תפקידכם, ואני אתן לכם דוגמאות מתוך אביזרים קיימים. תשאלו שאלות על דברים שאתם מכירים ולא מכירים. אז קודם כל, כמו שמורית נתנה דוגמה על המשקפיים שלה, אביזרי עזר, זה בעצם מוגדר ככל מוצר או אביזר, אשר נקנה או נבנה שמטרתו להגביר, לשמר או לשפר יכולות תפקודים של אדם עם מוגבלות. והדוגמה זה באמת משקפיים, אבל זה יכול להיות קביים כדי לעזור בהליכה, וזה העניין של לשפר, או בכלל להחליף תנועה, שדיברנו על קופנסציה, כיסא גלגלים מחליף הליכה, אבל זה מאפשר לילד להיות פעיל ולהשתתף בחברה. יש לכם תפקיד בכל התחום של התאמת אביזרי עזר לילדים, מבחינת הקופה, כמו יש את... אם אתם מודעים או לא מודעים, אז אני אגיד לכם. איפה יורדים פה? אוקיי, בסדר. יש נוהל מאוד מאוד מסודר של משרד הבריאות, שמגדיר מה תפקידו של הרופא משפחה או רופא בקהילה, כשרוצים להמליץ על אביזר עזר. ואני תכף אכנס לתחומים השונים, ואני לא אלאה אתכם בכל הנוהל. אבל, כשאנחנו מדברים על המלצה של מכשירי שיקום, אז אנחנו צריכים בעצם את העזרה של מי שמכיר את הילד בתוך הקהילה. אנחנו צריכים את הגורמים הממליצים, שזה או במסגרת החינוכית של הילד, או במרכזים ייעודיים שאנחנו נדבר עליהם, והמשפחה, עובדים סוציאליים וכו'. מבחינת המסמכים כלפי משרד הבריאות, זה באחריות הקופה. אני לא הייתי בהתחלה, אתם כולכם עובדים בקופת חולים? בסדר. אז זה באחריות סליחה? אוקיי, זה באחריות של הקופה, ויש כל מיני מסמכים שאנחנו נדבר עליהם. למה אני נכנסת לעניין הזה? כי מה שקורה זה שהגורם הממליץ יצטרך לעשות ביקור בית, וכדי לעשות ביקור בית לפעמים צריך בעצם המלצה של הרופא, ושאם הוא יודע שהוא בעצם המשפחה לא תוכל לקבל את האביזר מבלי שאתם מאשרים את הביקור בית, אז לכן אתם צריכים לדעת שזה מקומכם לעשות את זה. חוץ מזה יש לכם טופס למלא שתכף אני אראה לכם. עכשיו, כל התחום של אביזרי עזר, כמו שהולכים להתאים משקפיים ובודקים ובאמת עושים הרבה בדיקות כדי להתאים עד הסוף את המשקף, אז גם כיסא גלגלים. כיסא גלגלים של מבוגר זה לא אותו דבר כמו כיסא גלגלים של ילד. ילד שהוא המי למשל ולא מצליח להפעיל כיסא כי יש רק צד אחד שעובד, הוא ייסע בצד אחד, הוא פשוט יסתובב על המקום. אז צריכים לדעת איך להתאים את הציוד הזה, ויש אנשים שזה התפקיד שלהם. מה שקורה זה שמשרד הבריאות בעצם בסופו של דבר מממן את האביזר, והמשפחה מקבלת, אבל יכול להיות מצב שמשפחות מקבלות ציוד שלא מתאים לילד, ואז הם צריכים לחזור לאותם הגורמים הממליצים, אז יכול להיות מאוד שמשפחה תגיע לכם עם ציוד, אתם תסתכלו ומשהו לא יסתדר לכם בעין, שאתם תראו שילד יושב על כיסא גלגלים עם הידיים פה, כיסא מאוד רחב, לא עושה שום דבר, לא מאפשר לו לנסוע, אז אם אתם בעצם מודעים לבעייתיות שיכולה להיות, אז תדעו להפנות אותו חזרה לגורם הממליץ, ותכף נדבר על זה. רק שנייה, אני אלה חזרה. מה הייתה השאלה? בכמה זמן? אוקיי. אני אענה על זה כשנתייחס לכל ציוד, בסדר? אצל ילדים זה יותר פשוט, כי זה עניין של בלאי ושינוי בגודל, אבל אני נתייחס סביב כל אביזר. בבקשה. אוקיי. לא אתם, לא אתם. כן, יש צוות של טיפולי בית, של פיזיותרפיסטים, מרפאים בעיסוק שעושים ביקורי בית. מה? לא, הרופא לא צריך לעשות ביקורי בית,
אבל כדי שפיזיותרפיסט או מרפא בעיסוק ילכו הביתה לעשות ביקור בית, הם צריכים הפניה של רופא. הם צריכים בעצם שרופא יגיד שזה מה שצריך. אז לכן נורא חשוב שאתם תבינו למה צריך את זה. אבל תבינו שהם לא סתם מבקשים את זה, ובאמת, כלומר, זה גם מגובה מבחינת. אבל יש את היחידה להמשך טיפול. כן, נכון. נכון, אבל אם משפחה מגיעה אליכם שהם מתחילים את התהליך של ציוד, אז קודם כל, נורא חשוב שתדעו שיש ציוד שזה במימון של משרד הבריאות, ונעבור על הדברים השונים. אתם בתור האנשים שרואים את הילדים הכי הרבה בקהילה, אז נורא חשוב שאתם תהיו אלה שיש לכם מידע בסיסי, ותדעו שדברים קיימים ותדעו להפנות. כלומר, אתם לא צריכים לדעת ולא צריכים לעשות ביקורי בית, אבל אתם נורא חשובים. כלומר, אתם האנשים בקשר הכי טוב עם המשפחה. לכן אנחנו צריכים אתכם. אוקיי, כיסאות גלגלים ידניים. כשאנחנו מדברים על כיסאות גלגלים ידניים, אנחנו, כמו שאתם יודעים, אלה הכיסאות. עכשיו, יש המון המון סוגים של כיסאות גלגלים. כשדיברנו על GMFCS3 שמורית הזכירה, לכל רמה יש אפיונים שונים. עכשיו, אני לא נותן לכם הרצאה שלמה על כיסאות גלגלים, אבל כשאתם מסתכלים על ילד שיושב, ואתם רואים שלא נוח לו, שהוא זז כל הזמן בכיסאות כמו שאתם עושים, כבר די, נמאס לכם לשבת. גם אצלם, עכשיו, כיסא יכול להיות רחב מדי, יכול להיות צר מדי, הוא יכול לא להגיע לגלגלים. עכשיו, הוא נכנס אליכם למשרד, תסתכלו עליו, אתם מסתכלים, בודקים אותו, מעבירים אותו למיטה, תבקשו ממנו לעשות מעבר לבד, תבקשו ממנו לגלגל את הכיסא, ואתם תוכלו לזהות דברים שלא תפקודים ולא מאפשרים לילד באמת להשתמש באביזר הזה. לא תהפכו לפיזיותרפיסטים מרפאים בעיסוק, אבל תוכלו באמת לזהות את הדברים יותר טוב. לשאלתך לגבי זמן, כיסא גלגלים ממונה ידני ממשרד הבריאות, כל המימונים השתנו בראשון השנה. באופן כללי מדובר על פעם בשלוש שנים. כשאנחנו מדברים על ילדים, זה קשור לבלי ולגדילה של ילד. משרד הבריאות מצד השני מצפה בעצם שכיסא גלגלים יחזיק זמן מסוים, ולא כל שנה שאנחנו נחליף. אם יש הצדקה, ילד למשל עם ספינה ביפידה, שאנחנו רואים אותם שהם מאוד מתרחבים והכיסא לא מתאים, אז אנחנו כן נמליץ על כיסא אחר. אז על הנייר זה שלוש שנים, לפעמים זה יכול להחזיק מעמד יותר זמן, ומי שממליץ על הכיסא ובעצם מאפיין את הכיסא, לוקח קצת ספרים לגדילה, אבל לא הרבה, כי אם אנחנו חושבים על אותו ילד עם הספינה ביפידה, לדוגמה, שהוא יתרחב, אני לא יכולה לקחת בעצם כיסא שהוא מאוד מאוד רחב, כי אז הוא לא יגיע לידיות. אז כן מתייחסים לזה ומאפשרים שינוי והחלפה של הדברים. אנחנו רואים הרבה אצל משפחות שמגיעות מהמגזר הערבי, דרך משפחות שמגיעות ממשפחות, מהדרום, דרך הבדואים, כיסאות שלא מתאימים בכלל, מי שהתאים להם לא התאים, הם לקחו מי שכן, וחבל, משרד הבריאות מממן, ואין שום סיבה לא לתת להם את מה שצריך. כיסאות שירותים, כל מה שאני מזכירה פה כרגע, זה דברים שמשרד הבריאות מממן אותם. כיסא שירותים זה בעצם מאפשר לילד, זה כיסא שירותים וזה מתקן הרחצה. אדם, גם מבוגר, שלא יכול ללכת לשירותים לבד, קשה לו בעצם לעבור ולעמוד, להתיישב על הסלע, יש משהו שנקרא כיסא שירותים, באנגלית זה קמוד. הדבר הזה יוצא וזה מתלבש בדיוק מעל הסלע. האדם יושב, זה תומך ועושה את צרכיו, ואז בעצם לוקחים אותו חזרה לחדר או איפה שזה לא יהיה, מלבישים אותו. כיסא שירותים זה גם במימון של משרד הבריאות, את מה שאתם רואים כאן, זה גלגלים קטנים, שלא בא בחשבון לאדם שהוא עצמאי, ואז בעצם יש כיסאות כאלה שגם יש להם גלגלים. מתקן הרחצה זה משהו שזה רק לילדים, מהבחינה הזאת שיש ילדים שלא מסוגלים לשבת בצורה כזאת. אני מניחה שמאורית נתנה לכם דוגמות של ילדים מונשמים, שרפואים מאוד, ולא מסוגלים להחזיק את עצמם במנח של אפרייט, אז הם צריכים מתקן הרחצה, וגם משרד הבריאות מממן כמעט מלא את המוצר הזה. אז אתם בתור רופאים ששואלים,
ושאתם, אני יודעת שזמנכם מוגבל מבחינת הזמן ש... שיש אינטראקציה עם הילד. מורית הזכירה את המשולש, המצב אקוטי, בעיות רקע והתפתחות. גם זה, אם אנחנו רוצים לתת לילד חוויה של להתקלח לבד, ללכת לשירותים לבד, אם ניתן לו את האמצעים, הוא בהחלט יוכל להיות אולי לבד. אם הצוות יעבוד איתו על איך לנגב, איך לקום, איך לעשות מעברים. אז לכן נורא חשוב שהאביזרים האלה יהיו מיחסית מוקדם. מזרונים להפחתת הסיכון להיווצרות פיצי לחץ. אצל הקטנים אנחנו לא נחשוב שייווצרו פיצי לחץ, אבל אם יש בטיפול שלכם ילדים שהם סיודים לגמרי, שיש עניין שצריך להפוך אותם הרבה, שהם לא עצמאים, אנחנו כן נדאג מפצע לחץ. על הנקודות הגרמיות, זה יכול להיות מרפקים, עקבים, בעקוז, בישיבה, בשכיבה. גם לזה משרד הבריאות נותן מימון, והמזרונים האלה זה מזרוני אוויר, שזה מחוברים לקומפרסור, שזה מזרים אוויר בתדירות שונה, תאים מסוימים עולים, תאים מסוימים יורדים. ובצורה כזאת זה מעביר אוויר, וככה יש תחת הגוף של הילד או המבוגר תנועה. לא מרגישים את זה, וזה מונע את הפיצי לחץ. מנופים. אותם האנשים שהילדים הגדולים יותר, לא הקטנים, שעל פי חוק בעצם אסור להרים, הרבה מזודות, אסור להרים אדם מעל 23 קילו, מנוף. מנוף מאפשר להעביר אדם שהוא כבד, לא משתף פעולה, חסר הכרה. בן אדם אחד יכול להעביר את הילד. עם ארסל, מה שאתם רואים פה זה בעצם ארסל עם תמיכה מינימלית, אבל יש גם ארסלים עם תמיכה לחלוטין מלאה. כשאתם רואים את הנקודה הזאת, שאתם רואים את הילדים הגדולים יותר, הכבדים יותר, שאתם באים לבדוק אותם ורוצים להעביר אותם למיטה, ואתם רואים שהמשפחה מתקשה, אז אתם יכולים לשאול איך אתם מעבירים אותם בבית. אביזרים יש, ואפשר בהחלט לתת להם. מיטות פאולר מלא, מיטה שמשנה גובה, משרד הבריאות משתתף בזה, ומשנה זוויות. מבחינתכם יכול להיות, לא לכיוון הזה, לא לכיוון הזה, אלא רק למעלה. אם יש התניות של נשימה, שאתם בעצם רואים, שאתם רוצים שילד לא ישן במנח ישר, אלא למעלה יותר, לילדים הבוגרים יותר, הטינג'רס, ה-13-14, לא הקטנים, כי המידות של השינוי זווית יהיה מעבר למידות שלו. כלומר, כל הגב והישבן שלו יהיה בחלק האחורי, אם לוקחים מיטה גדולה, לילד קטן. אבל אם אתם רואים ילדים שצריכים לשנות מנחים במיטה, לעזור למשפחה לשנות את הגובה כדי לטפל בילד בבית, אז גם זה יכול להיות להתאים. טיולונים. זה בדרך כלל הדבר הראשון שאתם תתבקשו למלא עליו את הטופס. ילדים שכבר גדלו מהעגלה הרגילה שלהם, והמשפחה הגיעה למצב שהם מוכנים לקבל אביזר אחר. הרבה פעמים אנחנו רואים את המשפחות שרוצים לא שזה לא יראה נכה מדי, לא שלא ישימו לב שזה ילד עם צרכים מיוחדים, ונשארים עם עגלות הילדים, עגלות של תינוקות. עגלה קטנה מדי לא מאפשרת את התמיכה שבאמת הילד צריך, ויש טיולונים עם תמיכות מלאות שילדים צריכים, או אפשר להוריד את כמה תמיכות שצריך. גם לילדים הגדולים יש את הטיולונים האלה, ובצורה כזאת, אם אנחנו רואים את הילד שיושב וכולו קורס לצד אחד, אפשר בהחלט לתת לו את הטיולון עם התמיכות החיצוניות שיאפשרו לו לשבת נכון. כן. כן, כל דבר מותאם ספציפית לילד על ידי צוות בית הספר, תכף אני אגיד לכם איפה, מרכזים יהודיים, שזה ההתמחות שלהם. שהם עושים הערכה עם הילד, בודקים מה בדיוק הילד צריך, אם הוא צריך תמיכה צד ימין או שמאל או חגורה מיוחדת, מאפיינים את זה עד הסוף. לפי מידה, והרבה מהאביזרים הקיימים, הם מוצרי מדף. אבל צריכים לדעת איפה למקם כל תוספת
או תמיכה בתוך העגלה, כדי להתאים לכל ילד. ילד עם CP, GMFCS 4 או 5, סקוליוזיס, יכול להיות עניין של קיפוזיס, שזה מקובע ולא גמיש, אז אנחנו צריכים לדעת להתאים כיסא או עם גב הטייה, או עם טילט, מערכת שהכל הולך אחורה. יש את המרפאים בעיסוק ואת הפיזיותרפיסטים שמתמחים בזה. אביזרי הליכה, זה הדבר הראשון שאתם גם תראו. אני גומרת נורא ממש עוד מעט, אז לשיקולכם. אביזרי הליכה, יש את הקביים, סדים, הליכונים, גם לזה צריך את העזרה שלכם כדי למלא את הטפסים. אין בבתי ספר רופאים, וטופס מסוים חייבים את החתימה של רופא, שאני אראה לכם את הטופס. סד רגל? סד יד לא צריך את החתימה שלכם. לא צריך את החתימה שלכם לזה. לא. בטח. לגבי? לא שמעתי. כן. כן. בין שנה וחודשיים. כן. שצריך סדים AFO? כן. זה לא קיבל אישור לזה. אוקיי. עכשיו, רק שנייה, אני מניחה שזה גם חשוב לכם. מה שאתה אומר שלא נותנים את הסדים האלה בתשלום, למי שעוד לא הולך, אבל כל מה שצריך זה בשביל הלכת. אוקיי. אז איפה זה, איך אני מקדמת אותם? בסדר גמור. שדה AFO, למי שלא יודע, זה שדים שעוברת קרסול, מגיע עד הברך קצת פחות מזה. נעשתה עבודה מאוד גדולה בשנה האחרונה כדי לשנות את הקריטריונים של מי זכאי ומי לא. היום, מי שזכאי דרך מכון לואיס לשדי רגליים, זה לילדים שהולכים, אבל זה בעצב התרנגולת. ילד לא יכול להוכיח הליכה אם הוא, אם הוא לא יכול להיות עם שדים. כשבאים אלינו, אנחנו לוקחים מהמלאי העצום שיש לנו, ואנחנו מתאימים. עוד לפני ההתאמה האישית דרך מכון לואיס, כדי באמת שיוכלו להוכיח הליכה. אנחנו עושים משהו שמאפשרים את זה. למרות זה, רגע רק שנייה, בקופת חולים כן יש התחייבות לסדים גם ארוכים, גם קצרים, שהפיזיותרפיסטים יכולים לעשות בקופה. מהקופה או דרך מכון לואיס? לא, זה לזה הוא לא קיבל, אבל יש עוד סדים. יש כל מיני סוגים של סדים. מה שאנחנו מנסים להוביל לזה, זה שכן יאפשרו לילדים סדים במימון מלא, לאותם ילדים לפני הליכה, לפזישנינג של הרגל, ליכולת של נשיאת משקל בעמידון, עוד לפני ההליכה. וזה משתנה, כלומר זה בתהליך עכשיו שמשתנה, אבל יש קוד של משרד הבריאות ספציפית לשדי רגליים שהקופות עושות. כלומר זה לא משהו דרך מכון לואיס, שזה באמת רק לילדים הולכים, אבל אפשר דרך... או אנחנו, גם לנו יש רופאה של מכון לואיס, אבל בתוך הקופות שלכם יש את הפיזיותרפיסטים שמתמחים בשדים, ואם הם מתקשים הם באמת יכולים לבוא אלינו עם ההתחייבות המתאימה. אוקיי, קריות להפחתת פיצי לחץ. דיברנו קודם על מזרונים, אבל גם קריות. ילדים שיושבים, ילדים שהם סיעודיים, ילדים שלא יכולים לשנות מנח כמו שכולנו עושים כשאנחנו יושבים, חייבים הגנה. אם זה ילד שהולך הרבה ומשתמש בכיסא גלגלים רק למרחקים ארוכים או רק לפרקי זמן קצרים, אז אני לא אדאג. אני דואגת יותר לסיפי, הקוואד, הילדים שלא מסוגלים לזוז, ואז יש להם קריות נגד פיצי לחץ, סוגים שונים. יש אוויר וג'ל, וכמו שיש התאמה של עגלה או טיולון ספציפי, גם לדברים האלה צריך לדעת מה עדיף. כלומר, למשל, אם זה ילד שבא ממשפחה שבשיחה איתם אנחנו מבינים שקשה להם להתארגן עם ציוד או דברים כאלה, אני אבחר קרית שלא דורשת טיפול, הכוונה או טיפול בזה. כלומר, הילד יושב, לא משנה איפה הוא יושב, הוא יקבל את ההגנה.
משפחה, ילד שיכול יותר להיות פעיל בתוך התהליך, והוא צריך הגנה יותר טובה, אני יכולה לתת לו קרית אוויר, קרית ג'ל, ואז יש חשיבות לגבי המקום. ילדים שנמצאים במוסדות שיש הרבה מאוד ידיים שמעבירים אותם ומושיבים אותם, אני אחפש קרית שלא דורשת הרבה טיפול, כי אחרת, וקרה לי שנכנסתי לאיזשהו מוסד, שהמון אנשים מושיבים את הילד, הקרית הייתה הפוכה מכל הכיוונים, הפומל שזה מפריד ברכיים היה בישבן. אז לכן, כשאם אני יודעת שילד מגיע ממקום שאין את היכולת לטפל, אני אקח משהו, כמו יש מבחר מאוד מאוד גדול. אופס, רגע. אוקיי, אינסרטים, מערכות ישיבה. אתם רואים את הילדים שיושבים בתוך כיסאות גלגלים עם מערכות תמיכות מלאות, לזה קוראים אינסרט או מערכת הושבה. המושגים אני אומרת כי אתם תתקלו בזה כשתצטרכו למלא את, את התפסים. יש מידות שונות של תמיכות שצריך. מה שקובע למשרד הבריאות שזה משהו שנכנס בתוך משהו נייד. זאת אומרת, לא כיסא שיש בגדים, אולי אתם מכירים, שיש לו רגליים נייחות על הרצפה, ואי אפשר להזיז זה מחוץ, אלא מערכת ישיבה שאפשר לקחת, לשים בעגלה, בכיסא גלגלים, וזה מתאים. זה לא מושב בטיחות וזה לא מחליף מושב בטיחות. אין. אבל זה מערכות ישיבה. לא שמעתי? תכף נדבר על זה. אני רק אזכיר, אני אזכיר את זה תכף. עמידונים, גם זה, בשביל אותה ילדה שבמעון היא צריכה את הסדים בשביל העמידון, אני מניחה, כי במעון יום שיקומי שהיא נמצאת, מעמידים אותה. אז היא צריכה את הסדים בשביל העמידון. אז לפעמים מול הקופות ומול מי שנותן את האישורים, אם משתמשים במושגים הנכונים, למה היא צריכה את האף או לא, סתם כדי לשמור על מנח של כף הרגל, אלא להשאיר, לאפשר עמידה, סירקולציה יותר טובה. במושגים שלכם של הרפואה, זה בהחלט גם יכול. בטח. זה גם וגם. אם ילד צריך לעמוד בעמידון, וכף הרגל שלו בדרופ פוט למשל, אבל גמיש, הוא לא יכול לעמוד בצורה כזאת. הוא חייב את הסד שיחזיק לו את כף, את שורש כף, את העקב, את הקרסול, כדי שיוכל לעמוד בעמידון. הנה ילד עם AFO, גם כאן. יש עמידונים שונים בהתאם ליכולות של הילד, כמה הוא מסוגל לעמוד upright. יש כאלה שבכלל לא מסוגלים, אז זה ממש בהטייה, שזה לא עושה הרבה בשביל נסיעת משקל על כפות הרגליים, אבל זה כן עושה בשביל קצת שינוי מנח, ולא רק להיות במנח של ישיבה. אוקיי, כיסאות ממונעים. נתקלתם, יש לכם מטופלים ממונעים? לא? כיסאות ממונעים מאפשרים לילדים, אני אחזור, כן אתן רגע את הדוגמה של CP. לפעמים אתם רואים ילדים עם CP שמסוגלים ללכת, אבל כשהם צריכים ללכת מעבר ל-10 מטר, 20 מטר, בחוץ ולהסתובב, הם לא מסוגלים. אנחנו כן נחפש אביזר שיכול לתת להם את זה. בדרך כלל לידיים לא מספיק חזקות, אם אנחנו מדברים על רמה 3 או 4, אז למרות שהילד הולך והולך עם הליכון אחורי, אנחנו כן נמליץ על כיסא ממונה. יש הרבה ויכוחים שבעצם ברגע שניתן ממונה, אז הוא לא ירצה להשתמש באביזר אחר, הוא יאבד הליכה. כל המחקרים מראים את זה אחרת, שבעצם אם נתת ממונה ולקחת, כי מחליפים את צורת הניידות שלו במשך היום, הדרייב או מוטיבציה להליכה או לתנועה במרחב גדול, והוא זה שנותן את המוטיבציה. אז לא צריך לפחד מזה. מנועי עזר לכיסאות גלגלים, לא יודעת אם אתם מכירים, דיברנו על מיטות, זחלילים. במקרים מאוד חריגים, יש לכם משפחות שגרות בקומה ראשונה, שנייה, אין מעלית, אי אפשר לעשות התאמות דיור בבית, אי אפשר להכניס מעלית או פתרון אחר. משרד הבריאות ייתן לכיסא גלגלים ידני, לא ממונה, זחליל. הוא מתחבר לכיסא גלגלים ידני, ובצורה כזאת אפשר לקחת את הילד בכל הקומות. זה משהו שמתקפל ונכנס באוטו, הזחליל הזה. החלקים הם כבדים, זה לא משהו שרוצים כל הזמן להסתובב איתו,
אבל בהחלט אפשר, וזה נותן פתרון להורים להישאר בבית ולא לעבור. השאיפה קודם כל, והעובדים הסוציאליים קודם כל מנסים להסביר למשפחה שזה לא ריאלי שילד עם CP רמה 3-4, שאנחנו נרצה שהוא יהיה עצמאי, שיגורו בקומה 4 ללא מעלית. וזה תהליך ארוך, כי אנחנו יכולים לראות אותם בגיל שנתיים, ולהגיד, זה לא צריך את זה עכשיו, אבל תחשבו על זה לקראת בית ספר. כלומר, זה משהו שאנחנו כן נעודד אותם לחשוב על מעבר של בית. אוקיי, איפה תפקידכם בעניין הזה? לכל סוגי המכשירים שצריך מימון ממשרד הבריאות, צריך דוח רפואי סיעודי. הדוח הזה שאולי אתם מכירים, הוא 4 עמודים, שהוא מתחיל ככה. הוא מבולבל נורא מבחינת הסדר של הטופס הזה. כן, הוא 4 עמודים. אתם עמוד אחד, שזה אפילו לא העמוד הראשון או האחרון, זה עמוד 2 בתוך כל הדוח הזה. הוא נראה ככה, זה ככה, הדף הראשון הוא הדוח הסיעודי, הדף השני שלכם. הוא מתאים מאוד למבוגרים, הוא לא מתאים לילדים בכלל, אבל אין טופס אחר לילדים, לכן אתם צריכים להסתדר איתו. יש פה הרבה אחר, ומה שאנחנו רואים עם הילד שתחת האחר ממלאים. קשה קצת לראות, אבל זה טופס, אם מעניין אתכם, אני יכולה דרך חווה, אני יכולה להעביר לכם את כל הטפסים והיא תפיץ לכם את הטפסים. הטופס הזה, בלי הטופס וחתימה של אחות ושל רופא, משרד הבריאות מחזיר את הטפסים למשפחה ולא מתקדמים. או שזה נשאר אצלם במשפחה מחכה ומחכה ומחכה. לכן נורא נורא חשוב, אם אתם בקשר עם משפחה ומדברים על זה שהם אולי רוצים אביזה, תגידו, אוקיי, יש טופס, אתם צריכים לחזור אליי בשביל הטופס. כן, בבקשה. מבולבל לי קצת הנושא של משרד הבריאות מממן או קופת חולים מממן? משרד הבריאות מממן. הכל, על כל מה שדיברתי עכשיו, זה משרד הבריאות. רגע, אני אעשה סדר. אני אעשה סדר. יש משולש, יש למשפחה, יש קופת חולים, יש משרד הבריאות. קופות החולים הם שליחים של משרד הבריאות, שהם צריכים למלא את הטפסים. המשפחה מוסרת ללשכת הבריאות. חלק מהמטפלים בטיפולי בית והיחידות להמשך טיפול, לוקחים על עצמם לקחת את הטפסים ולהעביר למשרד הבריאות. הטפסים מגיעים למשרד הבריאות. זאת אומרת, אם קיבלתי תשובה שלילית מקופת חולים כללית, אין לזה בכלל משמעות. את דיברת על סדים, אני לא הזכרתי סדים פה, בציוד שמשרד הבריאות מממן. אם ספציפית על סדים, דווקא לסדים זה קופת החולים מממן, ולא משרד הבריאות, חוץ ממכון לואיס שזה משהו אחר. אבל ספציפית אם יש לך שאלה, אני אקשר בינך לבין ראש ענף פיזיותרפיה שלנו, ששוחה לחלוטין והיא מובילה את השינוי הזה כרגע, ואז תוכלי באמת לשאול אותה את כל השאלות. בסדר, קוראים לה אורית בר טוב, כבר תרשמי. אם נשכח בסוף, אורית בר טוב, הטלפון זה 6494-277. זה בעלים? כן, 02, כמובן. הטפסים האלה, כן. היה לי וביקשו ממני רק לכתוב את האבחנות, לילד שיש לו, שגן הזה פסוק המשברים וזה, כן. לכתוב רק את האבחנה. מה שיש כאן, רגע, מישהו מכם יודע להגדיל את זה? שנייה. רגע. אני מחפש את המשקפיים, אבל אם מישהו רוצה לעלות רגע ו... אוקיי. אוקיי, okay. יש פה בעצם טיפול רפואי ביוחד, זקוק ל... גם אם זה אני לא רואה. מדובר פה על ההבחנות, מדובר על תרופות, מדובר על ניתוחים שהילד עשה. כל הצד הזה זה בעצם רשימה שלמה של ההבחנות, שבדרך כלל לא מתאימה לילדים. ולכן אני אומרת שיש פה אחר, ואתם הרבה פעמים ממלאים את האחר הזה. אבל בתוך התופה, בתוך התהליך מול משרד הבריאות, אם לא עשיתם את זה, אז המשפחה לא תקבל את הציוד. אז לכן, אתם קריטים, אתם... נכון, באים, הולכים לבית ונותנים לנו את זה ביחד.
נכון, עכשיו זה נורא מבלבל הטופס הזה, כי עמודים 1, 3 ו-4 זה של האחות, והמשפחות מתבלבלות. אז אתם צריכים את ה... לא, גם הערנו למשרד הבריאות, תעשו את זה בצורה כזאת שאו ההתחלה או הסוף זה של הרופאים, שיהיה ברור מה של מי. אבל זה נשאר ככה. האחות שממלא את הטופס הסיעודי יכולה להיות אחות של קופת חולים, שילד שהוא פעיל בתוך מרפאה ואחות מכירה אותו יכולה לעשות את זה, אבל זה לא חובה. זה יכול להיות אחות בבית חולים, אחות בבית ספר, אחות חברה של המשפחה, זה לא משנה. זה לא חייב להיות... לא, לא. אסור. ומשרד הבריאות יחזיר את זה. אז צריך לחתום גם אחות? כן, כן. עכשיו, בחלק מהמקרים האחיות מגיעות הביתה, אבל בחלק מהמקרים אין צורך. כן. אוקיי. גם בסוף הסיכום בעצם זה של האחות, ולא של הרופא. אבל בלעדיכם הטופס לא יתקבל. לא שמעתי? במעונות יום שיקומים לרוב אין אחיות, וזאת הבעיה. אז לכן הם חוזרים הרבה פעמים לקופה. לא. לנו יש, כמונו יש עוד כמה מעונות יום שיקומים, אבל לרוב אין. בית ספר אין אחות ואין רופא. זה חוזר לקופה, יש פיזיו ויש ריפוי בעיסוק, שהם כן עושים את החלק שלהם של מילוי של מפרט, של מפרט טכני שאומר על כל האפיונים של הציוד הזה, אבל בלי הטופס הזה, וכבר אנחנו נכווים, אי אפשר. כן, בבקשה. היא גם שאלה את זה, כל מה שהראיתי לכם קודם, אמרתי רק משרד הבריאות. הדבר היחידי שקופת חולים מממן זה השדים, שדה ידיים ושדה רגליים. זהו. ושדה ידיים אמרת שלא צריך שום תרפיסטים, זה פיזיותרפיסט יכולה לעשות? מרפא בעיסוק. כן, באופן כללי החלוקה היא גפה תחתונה פיזיותרפיסטים, גפה עליונה מרפאים בעיסוק, בנושא של שדים. בשביל שדים לא, לאו דווקא. והדוגמה שנותנים כדי באמת להבהיר את זה, זה שיש רופאי עיניים ויש אופטומטריסטים. שאופטומטריסטים בעצם מתאימים את המשקפיים, והרופאי עיניים מסתכלים על העין, אז האורתופד מסתכל על מה התפקוד היד, אבל המרפא בעיסוק שמתמחה בהתאמה של סד, יכולה באמת לעבוד עם האורתופד, אבל זה התמחות שלה, או שלא. ככה, יש שדים, רוב השדים שאת מדברת עליהם, על ה-AFO, כן. יש שדים שיש להם צירים, זה לא תחום ההתמחות שלי, אני אגיד לך ממה שאני יודעת, ואורי תוכל לשלוף לך את כל התשובות. יש שדים שהם דינמיים, שמשל כן יש ילד שלא צריך את הקרסול שלו מקובע למשל, אלא כן עם תנועה, אז יש סוגים מסוימים של שדים דינמיים, שלא במימון, ואז צריך בעצם להשלים את זה. אבל שוב, יש המון עבודה לשנות את זה ממש עכשיו. זה עלה מתוך זה שרוני גמזו היה אצלנו ושאל מה קורה עם השדים, ואמרנו, אוקיי, אז אלה הבעיות, אומר, טוב, תעבירו לי את השינויים שאתם רוצים, ונעשה. ובאמת הוא מקדם את ה... עד שהוא יעזוב, אבל את השינוי. כן. אוקיי. רק שתדעו, יש לכם, יש פה גם רופאים של אף אוזן גרון וכאלה? לא, אוקיי. אני לא אכנס לזה. ועיניים? לא. אוקיי. יש אבל, יש ציודים נוספים שמשרד הבריאות מממן. מכשירי שמיעה ומכשירי FM, תותבות עיניים, משקפיים טלסקופיות. משקפיים טלסקופיות זה לילד שלא מסוגל להוריד את הראש, אלא, ורוצה להסתכל למטה. אז בעצם יש משקפיים שיש פריזמה, שבעצם... הוא מסתכל דרכו ורואה מה שיש למטה, וזה במימון של משרד הבריאות, מי שלא יכול לכופף את הראש, וזה ילדים, אבל עד גיל 18. העניין הוא שלא כולם מודעים לדברים האלה, אז אם תרצו אני אעביר לכם את כל זה שאתם תוכלו לראות, בבקשה, אני אעביר דרך חווה. בטח? כן. כן. אני לא יודעת לענות לך, אבל אני יודעת מי מתמחה בזה, ואני אתן לך את השם שלה, ואת יכולה לדבר איתה. לבנה?
את יכולה לרשום, או שתתני לי אחר כך את השם שלך, אני אקשר ביניכם. יש לנו אחות סוגרים, שהיא מומחית בנושא הזה, ותוכל לענות לך על כל השאלות. בסדר? רק תזכרי ותבואי. עוד תחומים שכדאי מאוד שתדעו, מבחינת שלא ממימון של משרד הבריאות, אבל בתור רופאי ילדים אתם תתקלו בזה. נסיעה בטוחה, יש המון פרסומים היום ברדיו, איך להסיע נכון, ויש חוקים שלמים. עד גיל שנה, נגד כיוון הנסיעה, עם כיוון הנסיעה, מתי אפשר לעבור מבוסטר לחגורה? מה? נכון, יופי, אני מאוד שמחה שאת יודעת את זה, נכון. ההמלצה היום של ה-AAP זה שילד ייסע נגד כיוון הנסיעה עד גיל שנתיים. עכשיו ההורים אומרים אי אפשר, רגליים לא נוחות, שטויות. אין עם זה שום בעיה בעצם להסיע ילד נגד כיוון הנסיעה שרגליים מקופלות. נכון, וגם... לא, יש סלקלים, שזה, על זה את חושבת, אבל יש מושבי בטיחות. כן, כן, תכף, שנייה, קפצתי רגע, אבל שנייה, רגע, לאוכלוסייה הרגילה שזה רוב הילדים שלכם, מאוד קל, כלומר יש בלי סוף פרסומים של איך להסיע ולפי חוקים ולפי משקל, מושבי בטיחות היום עברו שינויים, למה? ילדים עם עודף משקל בארצות הברית, וכן, ויש משקלים נגד כיוון הנסיעה עד משקלים גדולים יותר. עד עכשיו, מה שהיה מומלץ זה היה שנה ותשע קילו לפני שנוסעים נגד כיוון הנסיעה. עכשיו זה הלך לגיל שנתיים. אבל מה לעשות? כלומר, אני יכולה להגיד על הילדים שלי שהיום הם בני 16 והם 1.90 מטר. הם היו ילדים גדולים, הם הגיעו לגיל שנה, הם הגיעו, סליחה, לגיל 10 חודשים, הם עברו את התשע קילו. אבל עדיין היו צריכים להיות נגד כיוון הנסיעה. אז יש מושבים שהם הולכים עד 13, 14, 16 ו-18 קילו נגד כיוון הנסיעה. אז יש מענה לדברים האלה. שתדעו, המנח הכי בטוח לילד לנסוע בו, זה נגד כיוון הנסיעה. למשוך את זה כמה שיותר. כי מה שעומד מאחורי זה, זה ש-95% מהתאונות שקורות הן תאונות קדמיות. שנכנסים לאוטו לפנים, נכנסים בעץ, נכנסים במעקה, עוצרים באופן פתאומי. אם נגד כיוון הנסיעה, אז הכוחות שפועלים על הגוף, הם בעצם שהגוף הילד כאילו נכנס בתוך מושב הבטיחות ויוצא. אם כיוון הנסיעה, נכנע, הולך קדימה וחוזר אחורה. לכן, אתם, אם תמליצו לנסוע נגד כיוון הנסיעה כמה שיותר, אז אתם באמת תעשו חסד עם הילדים. כי זה מה שאנחנו רואים, את התאונות שבאמת... הפכו את הילדים לפני הזמן ולא מתאימים. ילדים עם צרכים מיוחדים. אני לא יודעת אם... כן, אוקיי. ילדים עם צרכים מיוחדים. הפגים. ילדים שהם בתוך הפגיות או במשקל מאוד מאוד נמוך, יש מושבים שמתאימים לילדים בשכיבה. זה קטן, זה עד 2.5 קילו, לנו יש להשאלה, כלומר אם מגיע לכם ילד ממש בן יומו ש... זה הילד בפנים, הוא בפנים, זה הראש שלו, הנה המוצץ, הנה הידיים, זה בין הרגליים, אוקיי. זה יכול להתאים לילד, מה? זה כיסא מיוחד לפגים, אצלנו בשלה. בשלה בלי כסף, רק תפנו את הילדים וניתן לכם. אז אם מגיע לכם... סלקל בדרך כלל מתחיל מ-2.5 קילו, עד 9, 13, 16. אם הוא משתחרר שהוא מתחת לזה, ויש התניות של רופאים שאומרים, שלכם או של הפגיה, שהוא צריך לנסוע בשכיבה, אז לא להשאיר את הילד בבית, יש מושבים ו... הם צריכים את זה לתקופה מאוד קצרה, אז לכן זה לא משהו שהמשפחה קונה. כעיקרון אסור לנסוע בישיבה עד 2.5 קילו, צריך בשכיבה, בסדר? אוקיי, עוד דברים. ילדים גדולים, אותם הילדים שאנחנו רואים אותם בכיסאות גלגלים שהם קטנים או בעגלות, שאין להם יכולת שליטה, יש מושבי בטיחות שיש להם תמיכות צד, משונות ראש,
זה לא מאוד מאוד יקר יחסית למושבי בטיחות הרגילים, והם מחזיקים מעמד הרבה זמן, כי זה בדרך כלל מה שהם אומרים מ-0 עד 18, אפילו עד 29. אז גם אלה יכולים להיות פתרון לילדים שצריכים תמיכה קצת יותר גדולה. עודף משקל, הבוסטרים. הבוסטר זה מושב מגביע, עם רצועות פנימיות. הילדים שאנחנו עובדים איתם, אנחנו רוצים את הרצועות הפנימיות, אנחנו רוצים שזה יתמוך בהם. רוב הבוסטרים היום, הרצועות הפנימיות זה רק עד 18 קילו. הבוסטר הזה, בגלל שזה נבנה לילד עם עודף משקל, זה הולך עד 45 קילו. אז יכול להיות ילד, CP, שהוא בן 6, 7, 8, שיכול להשתמש בדברים האלה, שזה בא מהשוק הרגיל, רק צריך לדעת את הדברים האלה. כן. זה קונים במוצצים, בשילה, וכן, זה בא מהשוק הרגיל. אבל בלי החברות, מי איזה גיל דבר כזה למשל עכשיו? מי איזה גיל ומשקל ילד רגיל? בוסטר. בוסטר לילד רגיל, אנחנו מדברים מעל... רגע. בוסטר זה בעצם מדבר על משקל, מדבר על מעל 18 קילו, וכשמדברים על גיל, מדברים על 4, משהו כזה. החוק או... זה או עם אגב בלי הרצועות. נכון. כשמשתמשים בבוסטרים רק עם חגורת הרכב, זה רק מעל 18 קילו. וזה בהתאם למה שהמושב בטיחות מאפשר. מאוד... מה זאת אומרת? הרוב זה 18? הרוב זה 18. אוקיי. מצבים זמניים. אוקיי. ילד שמגיע לכם עם גבס. שלא יכול להשתמש במושב בטיחות. ילד עם גבס ספייקה שמגיע לכם לטיפול, יש מושבים מיוחדים שקוראים לזה היפו, שיש לנו להשאלה, ויש לנו הרבה. רק תפנו, ניתן להם חינם בלי כסף. מה? היא בטח לקחה מאיתנו, כי רק לנו יש את זה להשאלה. אז אוקיי, אז ההיפו הזה גם, זה 6 שבועות עד 12 שבועות סדר גודל, ולצערי הרב, עד שבאמת האורתופדים הכירו, אמרו למשפחות, אז תישארו 3 חודשים בבית. לא נורא, אל תצאו עם הילד, כי אי אפשר להכניס אותו לתוך מושב הבטיחות בגלל הפיסוק המאוד מאוד גדול. ילד רגיל לכל דבר ששבר את הרגל ולא יכול להשתמש במושב בטיחות בגלל הזווית של הגבס, גם זה, יש חגורות, זה הכחול, שמתחברות לחגורות של הרכב. גם, יש לנו להשאלה. תפנו ותקבלו, גם, בלי כסף. יש לי שאלה. כן. במקרה יש לי במרפאה תינוק. כן. שהוא עם גבס וכו'. גבס על רגל אחד? סליחה? גבס על רגל אחד? לא, יש לו פשוט דיסלוקציה. אז יש לו או ג'ורדן או ספייקה? כן. הוא נוסע, יהיה נערה, יותר מדי לבתי חולים וכו'. עכשיו אני איך הוא נוסע בכלל? אז מיד תפני אותו אלינו, יש לנו אחד במחסן, על הידיים. אין להם רכב והורים, זה בסדר, אבל לא נוסעים במוניות. תפני אותו אלינו, אנחנו ניתן להם את זה. אין עם זה שום בעיה. מה ש... זה... רק רגע משהו, עוד נקודה לגבי הספייקה. לא אתם קובעים את הזוויות אמנם של הספייקה, אבל... צריך להפנות את תשומת ליבם שלה, אם אתם בקשר עם האורתופדים. ילד עם גבס ספייקה, אם מגבסים אותו ישר, יש מענה בתוך המושב בטיחות שהראיתי קודם. אבל אם זה לא משנה, אם אין קונטרה-אינדיקציה ושאפשר לתת טיפה זווית של הירך, עדיף. כי בבנח הזה, אז זה מאוד מאוד קשה. עכשיו... גם יש אצלנו טיפים מאוד מיוחדים של איך לטפל בילד, איך לרחוץ את הילד, איזה סוגי בגדים, אז איך להחליף לו חיתול, איך לשים חיתול. כלומר, כל הדברים האלה פיתחנו מאוד מומחיות אצלנו, כי אנחנו מטפלים בילדים האלה. השאלה כן. איך מגיעים אליכם? אני יודע שלהוציא טופס 17 זה די מסובך. דווקא לא, ממש לא. לא, אם יש אינדיקציה, אז... ממש לא. אינדיקציה, אני למשל... כן, זה אינדיקציה, זה הערכת ריפוי בעיסוק, אין עם זה שום בעיה. כי אין מישהו אחר שעושה את זה. אני יודע שפעם הולכת... פעם, נותנים, כן. מה? תל השומר לא עושים, רק אנחנו עושים את זה. לא, זה רק ירושלים, אבל אני יודע שזה לא היה. לא, אני אומרת לך,
את מדווחת על קשיים לקבל התחייבויות. בעבר באמת היה הרבה יותר קשיים, היום הרבה יותר בקלות, וכמו שאת מציינת, כשיש אינדיקציה שאין מענה בתוך הקופה, אם אין מישהו שמתמחה בזה. אני שלחתי ילד שמפרקס כל הזמן, בנוירולוג שלח אותו, שילמצים לו אביזרים. כן, כן. לא, אני אומרת, אם במקרים כאלה, כמו שהילדים עם האינדיקציה, כן. אבל זה שלושה חודשים שהילד נוסע לא בסדר, או שהוא לא נוסע. ואפשר גם להגיע אלינו בלי הילד. אנחנו מבקשים שיצלמו, אנחנו נותנים הדרכה להורה במקום, העיקר שיהיה להם את המושב כדי שיוכלו לנסוע, ויש לנו מלאי מאוד גדול. ערכת ריפוי בעיסוק, והם מקבלים. ומקבלים מיד, וגם דווקא התור לספייקה, למושבי בטיחות האלה, אנחנו דוחים כל דבר ומכניסים את זה אותם למחורת. בדיוק, אנחנו מכניסים אותם למחורת. אנחנו כבר מסיימים. אביזרי אכילה בסיכום.